שלום לכולם, אנחנו נתחיל בעזרת השם היום הוכחה לתורה מן השמיים חלק 5. שם השם נעשה ונצליח. אנחנו למדנו ששם השם בגימטריה זה 26, נכון? ואמרנו שאני קורא אותו י' כ' ואף כ'. ועוד למדנו רבותיי, אני מזכיר לכם, שמספר הפעמים שמופיע שם השם בתורה בדיוק הוא 1820. למה? כי יש 70 שמות לבורא, ושם השם בגימטריה זה 26, שנעשה 26 כפול 70, נקבל 1820. וכל התורה בנויה סביב המספר 1820. והיום נראה איך המספר הזה מוצפן, כן, בתורה. שימו לב רבותיי לדבר הבא. כתוב רבותיי בספר שמות, וירד השם בענן ותצא ועמו שם ויקרא בשם השם. ספר שמות רבותיי, שמות, מלשון שם השם, דבר יפה. שם השם אתם רואים. יש פה בדילוג יותר טוב את המילה בתורה, שימו לב, ב', ת', ו', ר' וה'. זה המילה בתורה, זה הדילוג הקטן ביותר בספר שמות. עכשיו, רבותיי, מה כתוב פה? שם השם. כאילו שהטקסט אומר לך, בתורה מופיע שם השם. כמה? נו, איפה כתוב כמה? אז מה נעשה רבותיי? נעשה רבותיי גימטריה. אני אקח את כל המילים, כן? את כל האותיות, מהאות ב' של תחילת הדילוג, ועד האות A כולל של סוף הדילוג. כי כתוב פה בתורה, אני עוצר פה באמצע. טוב, ונעשה גימטריה רבותיי של כל המילים, ומה נקבל רבותיי? שימו לב. הנה רבותיי, מה שראינו, הנה המילים, האותיות שאותם אני לוקח בחשבון של הגימטריה צבועות בצבע צהוב, מתחילת הדילוג של המילה בתורה ועד הסוף שלו בדיוק ואני עוצר פה. ומה נקבל? מדהים, 1820. ולמה שזה יקרה רבותיי? למה שזה יקרה רבותיי? ומה כתוב פה? שם י' כ' ואף כ'. איזה יופי. אז מופיע בתורה שם י' כ' ואף כ' 1820 פעם. איזה יופי. טוב, אז זה עדיין כלום, אנחנו נמשיך ותראו דבר יותר יפה. שימו לב. עכשיו שימו לב מה נעשה עכשיו. למדנו ש1820 שווה ל-26 כפול 70. ואני עכשיו רוצה לתרגם את המשוואה הזאת לאותיות. 26 כפול 70, לתרגם אותה לאותיות. אז אותה שימו לב כמה זה פשוט, איך נעשה את זה? 26 בגימטריה זה כ"ו, כ"ו זה 20 בגימטריה, ו' זה 6, אז כ"ו זה 26. 70 בגימטריה זה אות עין, עין זה 70. איך נעשה אותה כפל? בתורה כפל נקרא פי. פי י' כמו שלמדנו, 2 פי 4. שימו לב, כ"ו פי עין, שאני כותב כ"ו פי עין, למה אני מתכוון? למשוואה המתמטית הזאת, שזה 26 כפול פי עין, פי 70. בכפל כידוע, זה לא משנה הסדר, אז אני יכול גם לכתוב רבותיי, עין פי כ"ו. נכון? אז נחזור. האותיות האלה, כ"ו פי עין, או עין פי כ"ו, זה מתאר את המשוואה המתמטית הזאת. שזה 26 כפול 70 או 70 כפול 26. שהתוצאה של הדבר הזה רבותיי זה 1820 כמו שאנחנו רואים פה. למה בעצם אני עושה את זה? כי עכשיו אני רוצה לחפש בתורה את הביטוי כ"ו פי עין. ועין פי כ"ו ולראות איפה זה נופל ואיך זה נופל. אז שימו לב. הנה רבותיי פלט של המחשב. כ"ו פי עין בספר שמות רבותיי מה הדילוג המינימלי? 68 מינוס כוונה מלמטה למעלה. די. עין פי כ"ו, מה הדילוג המינימלי? אותה שימו לב, 2. מה הסיכוי? ששני הדילוגים האלה ייפלו אחד ליד השני. אמרנו, הדילוגים תמיד לוקחים את הדילוגים הקטנים ביותר. זה לא מעניין אותי רבותיי, וזה לא מעניין אותי כל שאר הדילוגים. מינוס 2 ומינוס 68. אותה, מה יקרה? שימו לב. רבותיי, יש פה בכל שורה 68 אותיות, כמו שלמדנו, כן? כ"ו פי עין, מלמטה למעלה. רבותיי, איפה זה נופל? רבותיי, איפה זה נפל? מה כתוב פה? שם השם. תראו זה יופי, שם השם. מה שם השם רבותיי? לפניך. מה זה לפניך? בתורה, הנה, בתורה. זה לפניך, זה התורה. כמה שם השם בתורה? כ"ו פי עין, של 26 כפול 80, 1820. מדהים. עכשיו, איפה נופל הביטוי השני? זה כ"ו פי עין. איפה נופל הביטוי? עין פי כ"ו. הוא ייפול פה או לא ייפול פה רבותיי? שימו לב.
איפה נופל העין פי קוו, אתם רואים? שימו לב, אחד ליד השני, עין פי קוו, תראו באיזה צמצום אחד ליד השני מדהים. שם השם, זה מופיע פה פעמיים 1820, עין פי קוו, זה בגימט, זה 1820, וקוו פי עין, זה גם אותו 1820, אחד ליד השם, שניהם דילוגים מינימליים. ידוע שביהדות, כל דבר שקורה 3 פעמים זה חזקה. אז פה מופיע 1820 מופיע פה פעמיים. איפה הפעם השלישית? שימו לב. אנחנו ניקח את המילים שמשתתפות בדילוג. מה הכוונה? למשל, ועמך, האות עין חוצה את המילה ועמך, האות י' בעיניי, האות פ' לפניך, האות ו' ויומר, וכאן רבותיי, וסקותי כפי עליך. כן? כל המילים שמשתתפות בדילוג, הדילוג שחוצה את המילים, אני לוקח אותם. בעצם איזה מילים אותה קיבלתי? וסקותי כפי עליך ועמך בעיניי לפניך ויומר. טוב, ונעשה גימט רבותיי, ומה נקבל? 1701. מה זה המספר הזה? שימו לב. נרשום את הספרות של 1820, 1820, 1820, שזה 1820. טוב, ונעשה גימט, מה נקבל רבותיי? נקבל אותה 1820, 1701. שזה 1701. אז כמה פעמים מופיע פה 1820? 3 פעמים. איך? עין פי קוו פעם ראשונה, קוו פי עין פעם שנייה, והמילים שנחצות על ידי הדילוג, הגימטה שלהם 1701, שזה 1820. עכשיו, שימו לב אותו לדבר הבא, ותראו מה עוד מופיע פה, שימו לב. אמרנו שביהדות, כל דבר שקורה 3 פעמים יש לו חזקה, אבל לגבי שם השם זה קצת שונה. למה? כי בשם השם אותיות, אות A, אות ו', אות A, יש לנו 4 אותיות. תשימו לו שמפה לפה יש רווח של 4 שורות. רבותיי, מה כתוב פה? בתורה, כן? זה ראינו בהתחלה רבותיי. רבותיי, שעשינו גימטריה של כל האותיות, מהאות ב' ועד האות A של בתורה, רבותיי, מה קיבלנו? קיבלנו רבותיי, 1820, אני מזכיר לכם, נכון? הנה רבותיי. אז כמה פעמים רבותיי מופיע פה 1820? 4 פעמים. למה? כי שם השם רבותיי זה 4 אותיות. זה רבותיי חוכמה אלוקית נטו. אז בכלל לא חוכמה אנושית אפילו. ועכשיו תראו שגם רבותיי הביטוי כ"ו פי עין או עין פי כ"ו, גם זה שם השם. תראו איך זה עובד, שימו לב. למדנו ש1820 שווה ל-26 כפול 70 וזה כ"ו פי עין, נכון, כמו שראינו רבותיי, שימו לב. כ"ו פי עין נעשה את הגימטריה של האותיות האלה. שזה 1820, נכון? אתה נקבל 186. 186 רבותיי בגימטריה זה מקום. שכתוב, שאומרים רצונו של מקום, למה הכוונה? רצונו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, ולא כל הארץ כבודו. אז איך רבותיי בורא עולם זה מקום? שימו לב. שם השם אותיות, אות A, אות ו', אות A. י' בגימטריה זה 10. נעשה 10 כפול 10. A זה 5, 5 כפול 5. ו' זה 6, 6 כפול 6. ו-A זה 5 רבותיי, 5 כפול 5. ומה נקבל רבותיי? שימו לב, הנה רבותיי. ואנו רבותיי בדיוק 186. זה נקרא ריבוע של שם השם. 10 כפול 10, 5 כפול 5, 6 כפול 6, 5 כפול 5. אז גם שאתה רבותיי, כ"ו פי עין, שזה פירושו, שזה יוצא, אם אני עושה תרגום למתמטיקה זה 1820, מי זה כ"ו פי עין? זה שם השם. השם השם אתה מופיע 1820, זה רבותיי מקום, הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. זה מדהים. עכשיו רבותיי נבדוק איך בכל התורה, ניקח את הדילוג הקטן ביותר, שימו לב לשקף הבא. עכשיו אני מחפש בתורה, אני מחפש רבותיי, את הביטוי שמי בתורה. מי כתב את התורה רבותיי? בורא העולם, התורה שלו. אז כאילו שהוא אומר שמי בתורה, כמה פעמים מופיע השם שלי בתורה? רבותיי, מה הדילוג רבותיי הקטן ביותר? שימו לב 28. מה הדילוג הבא בתור? מינוס 1100. זה הסתברותי, וזה רבותיי בכלל לא הסתברותי, שימו לב, זה לא הגיוני שיצא דבר כזה. מה זה 28 רבותיי? אני מזכיר לכם שבפסוק הראשון בתורה יש 28 אותיות, ושם ראינו את המילה 1820 בכל מיני וריאציות. כן, בהרצאה קודם, במילה בראשית, בכל הפסוק וכו' וכו'. עכשיו אותם בוא נראה איפה נופל הדבר הזה ואיך זה מסתדר. שימו לב, הנה המטריצה. יש פה רבותיי בכל שורה 28 אותיות. איפה זה נופל עוד הפעם? זה הדילוג הקטן ביותר בכל התורה כולה. זה נופל עוד פעם בספר שמות. למה שמות? כי זה שמות, שם השם. שמות, זה משום שם, שמיות קיבלתי.
שמי בתורה, יש לקדוש ברוך הוא כמה שמות, איזה שם מדובר, שימו לב, מה מדובר, שם י' כ' ו' כ', איזה יופי, מדהים, מדהים רבותיי, שם, שמי בתורה, איזה שם, י' כ' ו' כ', אל תתבלבל, אתה יודע, יפה מאוד, עכשיו שימו לב, איזה דילוגים יש, רבותיי, כאן מופיע, יש פה רמז, כתוב פה המילוי ומילוי, רבותיי, יש פה רמז, אז מה זה מילוי רבותיי? אז הכוונה מן הסתם לעשות מילוי של הדבר הזה. בוא נעשה מילוי של הדבר הזה ונראה מה נקבל. מילוי של שמי בתורה, שימו לב. רבותיי, הנה שמי בתורה, מילוי, שין מם יוד, כמו שלמדנו במשיח בתף שין עגב חלק אחד. שין מם יוד בית תף וו רש ה'. רבותיי, מה נקבל פה? רבותיי, בדיוק 1820. רבותיי, על הדבר הזה אפשר לדבר עוד הרבה, כן? על האימטריה הזאת, אבל כרגע אנחנו מבינים שזה יפה ומדהים. אז נחזור לשקף. מה כתוב פה עכשיו? שמי בתורה ראינו רבותיי, י' כ' פה כתוב כ' ו', כמה זה כ' ו' 26, נכון? נו, מה כ' ו' רבותיי? מה כתוב רבותיי? ועין, כתוב פה כ' ו' ועין, 26 ו-70. ואותם חוצה אותו, עין כ' ו', אתם רואים? פעמיים. אז כמו שאמרנו, עין זה 70, כ' ו' זה 26. כ' ו' זה 26, ועין זה 70, רבותיי, מה נעשה ביניהם? כמו שראינו קודם. הנה רבותיי, כ' ו' ועין 70, נכפיל רבותיי ומה נקבל? 1820. אז כמה שמים בתורה רבותיי? 1820. ונסיים בדבר מדהים, זה הדבר הבא, שימו לב. אור שם י' כ' ו' כ' רבותיי. אני מחפש אותי בתורה, מצאתי בתורה, זה הדילוג הקטן ביותר, רבותיי, דילוג של 362. אור שם י' כ' ו' כ'. למה אור? האור שלו. מה זה האור של השם? זה 1820. בתורה, האור של בורא עולם זה 1820. אז גם פה אני רוצה לחפש 1820, רבותיי, שימו לב איפה זה נפל, זה הדילוג הקטן ביותר. מה כתוב פה? 1, 8 ו-20. 1, 8, 1820, זה הספרות. מדהים רבותיי. ומה עוד מופיע פה רבותיי, שימו לב? חוכמה, חוכמה אלוקית אדירה. למה שיצא רבותיי דבר כזה? מדהים רבותיי, מדהים. 1820 רבותיי זה שלמות. 1820 רבותיי זה שלמות, זה דבר, כל התורה רבותיי סביב המספר הזה. שימו לב איך זה שלמות לגבי זוג, לגבי איש ואישה. שימו לב. אומרת הגמרא רבותיי, דרש רבי עקיבא, איש ואישה זכו, שכינה ביניהם, לא זכו, אש אוכלת אותה. לצערנו אחוז הגירושים הוא גבוה. למה? כי אין שכינה ביניהם. מה זה שכינה רבותיי? אומרת הגמרא ככה, איש ואישה רבותיי שימו לב, מה האותיות המשותפות? זה אש. מה האותיות השונות? אותיות ואות A, זה שם השם. זה גם אחד משמותיו של הקדוש ברוך הוא. אז אם ברור העולם יוצא מהאיש, היוד יוצא מהאיש, והאי יוצא מהאישה רבותיי, מה נשאר לנו? אש ואש. אש ואש יכולים להסתדר ביחד. איך זוכרים רבותיי שברור העולם נמצא בין האיש ובין האישה רבותיי? איך זוכרים? שבונים את הבית על פי אדני התורה. אז ברור העולם שותף בזוגיות, ואז רבותיי הם זכו. כן? רבותיי, למה הם זכו? שימו למה אומר רש"י עכשיו. שכינה ביניהם, שהרי חילק את שמו הקדוש ברוך הוא ושכנו יוד באיש והי באישה. לא זכו שהקדוש ברוך הוא מסלק את שמו מביניהם ונמצאו אש ואש. ולכן רבותיי, אחוז הגירושים במדינה לצערנו גבוה מאוד מאוד מאוד. אנחנו נמצאים נדמה לי במקום השלישי או הרביעי בעולם בגירושים לצערנו. עכשיו שימו לב איך מגיעים לשלמות. שימו לב רבותיי, אז שימו לב, איש אישה, אם זכו, השכינה ביניהם, נכון? מה זה רבותיי השכינה? אותיות ואות אש, בעולם שם את השם שלו ביניהם. ואז מה התוצאה רבותיי? שלום בית. זה שלום בית רבותיי. ומה יצא רבותיי הכל בגימטריה? זה 1820. זה רבותיי שלמות. זה רבותיי שלמות בזוגיות. שאתה בונה בית על פי אדני התורה, בעולם שותף בזוגיות שלך. אם הוא שותף רבותיי, אז זה שלום בית. איך זוכים לזה? בית על פי אדני התורה. אנחנו נרחיב את הנושא הזה
איך זוכים לקבל את המשיח? חלק 2 בעזרת השם ובלי נדר. עד כאן חלק 5, נתראה בעזרת השם בחלק 6, תודה ולהתראות.